לכולם, אני צ'אק צ'ארלס. בחדשות. בואו נעבור לתחזית. שלום, אני ברנדי, והיום אנחנו כאן בתחזית. היום ירד גשם של TNT, נא להתחבא בצריכיכם. יום שני, מתקפת זומבים, נא להתחבא. יום שלישי, ירד קרח, וזה מאוד יכאב. יום רביעי, לכל הסוסים, נא לא ליפול. ביום חמישי, טפטוף קל ביום חמישי, משהו. נשתות את המים ולרעב. יום שישי, לבה. נא לא להישרף בבקשה, כי עדיף להתחבא. יום שבת, שיטפון. נא להיות בבתים כדי לא להתאבע. עד כאן התחזית. חוזרים אליך, צ'אק. טוב, בואו נעבור לכתבות. שאז. שלום, אני כאן נמצא בעיר קריפטוניה, והנה המלך שלנו, קריפטוניה. לא עדיף להיות בראש שלו, כי הוא די מתעצבן. לך לעבודה. הצילו. טוב, עוד 5 דקות תחזור אליך, צ'אק. אני לא יכול להיות איתו כל הזמן. סתם מלך מעצבן. בוא ניכנס לראש, נראה מה יש שם. שלום, אני השומר של הראש. ממתי אתה נכנסת לראש? ממתי אתה נכנסת לראש הזה? זוז כבר. באמת, ממתי? לפני שנה. לפני שנה? אתה נכנסת לראש הזה? טוב, חוזרים אליך, צ'אק.